הפטרת יום שמיני של פסח בחוץ לארץ. הפטרה מאוד יפה, שהיינו מתרגמים אותה גם בארמית וגם בערבית. למה? כי יש בה משהו על בית הגואל. גם אבא היה אומר דבר מאוד יפה. אומר, חכמים אומרים, בניסן נגאלו ובניסן עתידים לגאל. בעוונות הרבים, כמה ניסנים עברו לנו, הניסנים נראו בארץ, ועוד הגיע הגואל. לכן, תקנו חכמים ביום האחרון של פסח, בחול במיוחד, שלא להתאש מהגאולה. זה בהפטרה נדברת על גאולה, ועוד, יש בה גם כן סמנים להכיר, אם המשיח זה המשיח או לא. הרי משך הגלות קמו עשרות משיחים. אמרו אנחנו משיח, אני משיח, אני משיח. מארבע לבד קמו עשרה משיחים. והיה עוד משיח נורא והיום, לפני 300 שנה, שבתי עשבי, שבלבל את כל העולם. איך הוא בלבל את העולם? היה לו איזה נביא, מזויף, קרא לעצמו נתן עזתי. שמו נתן באמת, אבל הוא גר בעזה, קורא נתן עזתי. והוא מסע לו גמטריאות, דברים כאלה, כולם יש קוראים מהגמטריאות, אז האמינו לו. בלבל את כל העולם כולו, בטל להם תשעבה, בטל להם מסבות מן התורה. בסוף התאסלם, התאסלם, כולם התאכזבו, וחלק התאסלמו כמו, מה לעשות? לכן, פה כתוב סימני של המשיח. מנחה עליו רוח השם, רוח חוכמה בינה, רוח בינה עשה גבורה, ועריכו בעירת השם, באים לפני השם להשפט, ומריח ויודע מי אומר אמת ומשקר. לכן הפטרה הזאת מאוד חביבה. פה בארץ לא אומרים אותה, יש כאלה דוחים אותה ליום העצמאות, אבל המנגינה אותה מנגינה. עוד היום בנוב לעמוד, ינופף ידו הר בציון, יבעת ירושלים, הנה האדון, אדוני צבאות, מסעי פורה במערסה, ורמי הקומה גדועים, והגיבוהים ישפלו, ונקף סבכי היער בברזל, והלבנון בידר יפול, ונחלו רוח אדוני, רוח חוכמה ובינה, רוח עצה וגבורה, רוח דעת ויראת אדוני. והריחו ביראת אדוני, ולא למראה עיניו ישפוט, ולא למשמע אוזניו יוכיח, ושפט בצדק דלים, והוכיח במישור לעל וארץ, והכה ארץ בשבט פיו, ורוח שפתיו ימית רשע, והיה צדק אזור מותניו, והאמונה אזור חלציו, וגר זאב עם כבש, ונמר עם גידי ירבס, ועגל אוכפיר ומרי יחדיו, ונער קטון נוהג בם, ופרה ודוב תרעינה, יחדיו ירבסו ילדיהן, ואריה כבקר יאכל תבן, ושעשע יונך על חור פתן, ועל מאורת צפעוני גמול ידו הדה. לא יריעו ולא ישחיתו בכל הר קודשי, כמעליה הארץ.
הארץ דעת אדוני כמים לים מכסים והיה ביום ההוא שורש ישי אשר עומד לנס עמים אליו גויים ידרושו והיית מנוחתו כבוד והיה ביום ההוא יוסף אדוני שנית ידו לקנות את שער עמו אשר ישער מאשור וממצרים ומפטרוס ומכוש ומעילם ומשנער ומחמת ומיה הים ונשא נס לגויים ויאסף נדחי ישראל ונפוסות יהודה יקבץ מארבע כנפות הארץ ושרה חנת אפרים וסורר יהודה יכרתו אפרים לא יכנת יהודה ויהודה לא יסור את אפרים ויעפו וחטף פלשתים ימה יחדיו יבוזות בנקדם אדום ומואב משלוח ידם ובני עמון משמעתם והחרים אדוני את לשון ים מצרים והניף ידו על הנהר בים רוחו והכהו לשבע נחלים והדריך בנעלים והיית מסלה נשאר עמו אשר ישאר מאשור כאשר היית לישראל ביום עלותו מארץ מצרים ואמרת ביום ההוא עודך אדוני כי ענפת בי ישוב אפך ותנחמני הנה אל ישועתי אבטח ולא אפחד כי עוזי וזמרת יה אדוני ויהי לי לישועה ושבת מים בססון ומעייני הישועה ואמרתם ביום ההוא הודו לאדוני קראו בשמו הודיעו בעמים עלילותיו הזכירו כי נשגב שמו זמרו אדוני כגאות עשה מודע זאת בכל הארץ צהלי ורוני יושב ציון כגדול בקרבך חידוש ישראל גואלנו אדוני צבאות שמו חידוש ישראל